יהודים יקרים, רציתי לשתף אתכם בתגלית מאוד מעניינת. בפרשת השבוע, פרשת יתרו, גיליתי שהמקור לכל הגזענות בעולם זה הקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא אומר לעם ישראל, והייתם לי סגולה מכל העמים. כלומר, אתם תהיו האוצר החביב שלי. אבל זה לא באופן שיש עוד ילדים או עוד עמים שגם הם אוצרות, אלא אתם תהיו האוצר מכל העמים. וכדי שלא יהיו ספקות שלזה הקדוש ברוך הוא מתכוון, אומר רש"י שהוא הכי פשטן מכל מפרשים, ולא תאמרו אתם לבדכם שלי ואין לי אחרים עמכם, ומה יש לי עוד שתהא חיבתכם ניכרת, כי לי כל הארץ והם בעיניי ולפניי לכלום. כזו אפליה, כזו גזענות, אין כלום, רק עם ישראל. אז הייתי חושב שאולי הבחירה היא מצד הנשמה של היהודי, שהיא חלק אלוקה ממעל ממש. אבל אדמו"ר הזקן כותב בספר התניא, ובאנו ובחרת מכל עם ולשון, הוא הגוף החומרי, הנדמה בחומריותו לגופי אומות העולם. זאת אומרת, שעיקר הבחירה היא בגוף היהודי, שהוא דומה בחומריותו לגופים של אינם יהודים. אז גם הגוף של היהודי הוא גוף קדוש, שלא בערך בכל האנושות כולה. אפליה וגזענות מושלמים, גם מצד הגוף וגם מצד הנשמה. ואת כל זה אומר הקדוש ברוך הוא, בורא העולם ומנהיגו. יהודים יקרים, אנחנו נמצאים על סף הגאולה האמיתית והשלמה, והתפילה היא שפתאום יבוא האדון אל היכלו, מבלי שנצטרך לעבור עוד ניסיונות ואתגרים לא נתפסים. חז"ל תיארו את התקופה שלנו בתור תקופה מורכבת ומאתגרת. אחד הסימנים שהנביא ישעיהו נותן לתקופה שלנו הוא, שאומרים להרע טוב ולטוב רע, שמים חושך לאור ואור לחושך. לכן צריך להשמיע את דעת התורה, את קולו של הרבי, את דברי השם, שמדבר על מעלתו של כל יהודי, ביחס לאינו יהודי וביחס לאומות העולם. כאשר המציאות בשטח היא הזויה מכל כיוון. הרבי אומר שפרשת חיי שרה, השם של הפרשה, עומד בסתירה לתוכן הפרשה, כיוון שכל הפרשה מדברת על הפך מחיי שרה. בתחילת הפרשה, אברהם אבינו מדבר עם בני חת, עם עפרון, על קניית מערת המכפלה בשביל קבורת שרה, הפך מחיי שרה. העניין השני בפרשה הוא נישואי יצחק ורבקה, שבסיומו נכתב הפסוק, וינחם יצחק אחרי אמו, ומשמתה ומתנחם באשתו. בעניין השלישי בפרשה, ויוסף אברהם ויקח אישה. אברהם חוזר ולוקח את הגר, ומביא עוד 6 ילדים, ובהמשך אלה תולדות ישמעאל, שכל זה הוא ההפך המוחלט של חיי שרה, שהרי מצידה של שרה צריך להיות, גרש את האמה הזאת ואת בנה. אז כיצד ניתן לומר שתוכנה של כל הפרשה הוא חיי שרה? אומר הרבי שהחיים האמיתיים הם חיים נצחיים, ואלה אפשריים רק אצל הדבקים בשם, שהוא מקור החיים והנצח האמיתי. כמו שכתוב, ואתם הדבקים בשם אלוקיכם חיים. לכן, כאשר התנהגותו של יצחק, בנה של שרה, הוא בהתאם לחייה, וכך גם התנהגותה של רבקה, שאותה נשא לאישה, והביאה יצחק כאוהל לשרה עמו, שהיהדות של שרה, נר דלוק מערב שבת לערב שבת, ברכה מצויה בעיסה, וענן קשור על האוהל, המשיכו על ידי רבקה. אז מתגלים אמיתותם ונצחיותם של חיי שרה. אבל זה עונה על אחד משלושת העניינים ששאלנו. עדיין נשארנו עם 2 קושיות. הדבר הראשון לגבי מערת המכפלה, שאברהם מתאמץ לקנות את המערה בשביל קבורת שרה. הדבר השלישי, שאברהם לוקח שוב את הגר, הוא מביא עוד 6 ילדים, הפך מגרש את בן האמה ואת בנה. כמו כן, יש קושיה נוספת בסופה של הפרשה. על הפסוק ויקברו אותו יצחק וישמעאל, נאמר בחז"ל, מכאן שעשה ישמעאל תשובה והולך את יצחק לפניו. צריך להבין, מדוע רומזת התורה לחזרה בתשובה של ישמעאל? רק בעת קבורת אברהם, לאחר פטירתו. בעוד אשר ישמעאל חזר בתשובה, כבר בחיי אברהם, וזוהי שיבה טובה שנאמר באברהם. אז כדי להבין את זה, צריך להבין את ההבדל בין אברהם לשרה. אברהם היה גם אביו של יצחק וגם אביו של ישמעאל.
מאברהם יצא לא רק עם ישראל, אלא גם אומות אחרות. והקדוש ברוך הוא אומר על אברהם, אב המון גויים נתתיך, הוא אב לכל העולם. לעומת זאת שרה, היא אמו של יצחק בלבד. לשרה יש קשר לעם ישראל בלבד. אברהם השפיע אלוקות לכל העולם, אך בעיני שרה אין לשמואל שום ערך ביחס ליצחק. וצריך להיות גרש האמה הזאת ואת בנה, כלא יירש עם בני. לא ייתכן שיקבל מאברהם שפע רוחני ביחד עם יצחק, עם יהודים. ולפי כל הנ"ל נבין עכשיו את הקשר בין שלושת העניינים בפרשת חיי שרה, ושבסוף הפרשה ישמעאל עשה תשובה והולך את יצחק לפניו, לבין חיי שרה. מערת המכפלה הייתה מקום קבורתם של אדם וחווה, שמהם יצא כל המין האנושי. לפי זה, אין למערת המכפלה לכאורה שום קשר מיוחד דווקא לישראל. אבל בכל זאת אנחנו רואים שאברהם השקיע מאמצים רבים וקנה אותה לקבורת שרה, ושם נמצאים שלושת האבות והאימהות, והיא שייכת רק ליהודים. זוהי הוכחה לכך שישראל הם העיקר בצאצאי אדם וחווה, ולשאר האומות אין חשיבות כלפיהם. אחר כך מובא בפרשה עניין נעלה יותר, בסיפור על שליחות אליעזר בשביל נישואי יצחק ורבקה. רוממותם של ישראל איננה רק על פני עמים שאין להם כלל קשר לאברהם, אלא גם על פני אלה שיש להם קשר מסוים אליו. על אליעזר עבד אברהם נאמר שהיה דולה ומשקה מתורתו של רבו לאחרים. וגם בסיפור על השליחות של אליעזר מספרת התורה על הניסים הרבים שראה לו הקדוש ברוך הוא, עד למילוי שליחותו של אברהם. ומהרחבת הסיפור לומדים חז"ל שיפה שיחתן של עבדי בתי אבות בתורתן של בנים. אליעזר היה איש מיוחד מאוד, ולמרות כל זאת לא יכול היה אברהם לשדך את יצחק בנו עם ביתו של אליעזר. כשאליעזר מנסה לרמוז לאברהם שאולי הם יהיו מחותנים, אומר לו אברהם, בני ברוך ואתה ארור, ואין ארור מדבק בברוך. כלומר, ללא התחשבות בכל מעלותיו של אליעזר. אליעזר הוא אחד מה10 שנכנסו בכם לגן עדן, אבל ביחס ליצחק הוא לא רק בדרגה נמוכה יותר, אלא כארור לעומת ברוך. בסוף הפרשה מוסיפה התורה ומציינת דרגה גבוהה עוד יותר בעניין הזה, שחשיבותם של ישראל היא אפילו על פני תולדותיו של אברהם, באופן שהתולדות האחרים אינם תופסים כלל מקום. כמו שהזכרנו, אברהם מביא עוד 6 ילדים מקטורה, ובכל זאת, אברהם נותן את כל אשר לו ליצחק. ולבני הפילגשים נתן אברהם מתנות, וישלחם מעל יצחק בנו. כך גם לגבי בני ישמעאל, למרות שהם תולדות ישמעאל בן אברהם, בכל זאת מיד מוסיפה התורה ומדגישה, אשר ילדה הגר המצרית שפחת שרה. מציאותו של ישמעאל וכל תולדותיו עד סוף כל הדורות, שהוא בן של שפחת שרה, ללא כל השוואה כלל ליצחק בן שרה. ועכשיו נבין גם מדוע רמוזה בתורה חזרה בתשובה של ישמעאל בקשר לקבורת אברהם, בכך שהוא הולך את יצחק לפניו. עיקר החטא של ישמעאל, שבגללו היה אברהם מוכרח לשלוח אותו ביחד עם הגר, היה טענתו שהוא הבכור ונוטל פי 2. הוא לא הכיר באמת שהוא בן השפחה בלבד, שאיננו יורש, והיורש האמיתי הוא יצחק בן הגבירה. וכפי שאכן אמרה שרה, גרש האמה הזאת ואת בנה, כי לא יירש בן האמה הזאת בני עם יצחק. לכן רמוזה חזרתו בתשובה של ישמעאל דווקא בעניין של הקבורה לאחר פטירת אברהם, שאז ניכר במעשה שהוא איננו מחשיב עצמו ליורש. דווקא בזה שהוא הקדים אז את יצחק, הוא הכיר באמת והודע בכך שיצחק הוא היורש החייב בקבורתו, והוא ישמעאל לא רק שאינו נוטל פי 2, אלא הוא לא יורש כלום, כיוון שהוא בן השפחה. וזה הקשר בין העניינים שבפרשה לבין שמה, חיי שרה, שבשלושת הדברים שהזכרנו מתבטאת השפעתה של שרה, גילוי ההבדל שבין יצחק לישמעאל, בין יהודים לבין אינם יהודים. לכן צריך לעשות סדר בכל המצב ההזוי של היום. צריך להבין שכל יהודי הוא תכלית הבריאה. בזכות עם ישראל נבראו כל אומות העולם. כל קיום העולם תלוי בעם ישראל. מעלתו של כל יהודי איננה עומדת למבחן או לאישור של שום נברא. אלוקים קבע את הסדר של הבריאה, והוא בבחירתו קבע שעם ישראל הוא עם סגולה, הוא עם הנבחר. כל יהודי הוא כמו בן יחיד של הקדוש ברוך הוא, ולכן יהודים יקרים. אין מקום בשום צורה שהיא להפקיר חיי יהודי.
אין אף בריאה בעולם שמצדיקה לסכן חיי יהודי, וכל האנושות, בכל רחבי תבל, צריכה לשנות מיידית את כל הגישה שלה כלפי עם ישראל, ורגע לפני הגאולה לעשות תשובה, ולהתכונן לקראת התגלותו של מלך המשיח, שיעשה סדר חדש בכל העולם כולו.